באופן כללי כשאנחנו מגייסים אנשים בפנטרה, אנחנו מעדיפים כמעט תמיד רעב ופוטנציאל על כביכול פרובן, מוכח, עשיתי, אפילו תראה בלינקדאין, תראה את הרפרנסס. פחות מעניין אותך. מעניין, אבל בגבול. זה נבנה על דברים שבדרך כלל קרו בילדות. אותי נגיד מאוד מעניין להבין האם המועמד הוא ילד שני במשפחה. אני שואל את השאלות האלה, אני מגיע לרזולוציות האלה. האם הוא היה ספורטאי בילדות שלו? כי ברגע האמת שקשה, אתה מחפש את הרזיליאנס, את האנשים החזקים האלה, שכנראה בעבר נסרטו מכל מיני דברים, בין אם זה איך שההורים התייחסו אליהם, בין אם זה ילד הודי באמריקה שראה את אבא ואמא, בלו קולר כאלה, עובדים במסעדה, ואומר, אני לא אהיה ככה, לי יהיה עתיד לילדים. זה הרבה יותר מעניין אותי, מאשר סיפורי מעשיות, על החלפות עבודה בלינקדאין כל 3 שנים במקום הנכון, ואני נכנס לרזולוציות האלה, ואני לא מוותר לעובדים על הדברים האלה, ואנשים שמתראיינים אצלי, גם אומרים לי אחרי שזה רעיון שאף פעם לא עשו להם. כי אני נכנס למקומות הפסיכולוגיים ילדות האלה, כי זה מאוד מעניין אותי, ואי אפשר לנתק את זה, לא תשכנע אותי אחרת, מהמבוגר שנהיית בגיל 30-40.